עוד פעם בחירות, ולא העברת את הכתובת שלך. מה? מי אתה? אני אתה מהעתיד. אומר לך להחליף את הכתובת שלך, היום, מחר, מקסימום ביום חמישי. אם לא תחליף עד אז, תצטרך שוב לנסוע לבית של ההורים בשביל להצביע. אפשר לעשות את זה באינטרנט. תעשה את זה עכשיו. תעשה את זה עכשיו. כמה מעתיד אתה? עתיד. וזה מה שבאת לומר לי? המשפחה שלי בסדר? אולי תיתן לי איזה מניה להשקיע בה? הטיקטוק עולה? יש לי הצלחה עם נשים? בבחירות הקודמות לקח לך 3 אוטובוסים ושעתיים להגיע לקלפי. בבחירות לפני זה מישהו השתעל לך בתחנה וקיבלת שפעת חזירים. ואין חיסונים. חשבתי שזאת תהיה נסיעה ציורית. אתה עשוי להתקל באקסיט מהתיכון. היא התחתנה ויש לה ילד, חזרה לגור בפרברים. היא מאושרת. אתה מאושר? היא לא זוכרת אותך בכלל. כל מי שמסתכל עליך בקלפי שופט אותך. רואים שאני מפסידן ש-12 שנה הולך לכתובת? כן. או שתהיה בחרדה אם מותר להצביע בקלפי ניידת. ותגיד, אתה אוהב שאבא שלך פותח לך את המכתבים מביטוח לאומי? אלנוצ'קה, זה נראה לי חשוב. אתה צריך כסף? אנחנו בחובות. זה לא חייב להיות ככה. בחירות זה שמחה, זה פיקניק עם חברים. זה הנחות בבתי עסק נבחרים מקרבת מקום מגוריך. הזמן שלך יקר. תעשה את זה עכשיו. תעשה את זה עכשיו. אתה יודע, השנה חשבתי לא להצביע. כל הפוליטיקאים... לא, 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 לא. אתה חייב ללכת להצביע. אני מעתיד. אתה חייב להצביע. אני מתחנן. כולם חייבים להצביע. למה? מה קורה בעתיד? עד יום חמישי אפשר להחליף את הכתובת במשרד הפנים. אז כזה, תעשו את זה. תעשו את זה. זה פשוט. זה באינטרנט. אנחנו מעתיד. אז יש לי הצלחה עם נשים? זה לא... זה...